האם לידיכם יש כמיהה בלתי פוסקת למתוקים? האם מצב הרוח שלו ירוד יותר מהרגיל? האם הוא מתקשה להירדם בשעה סבירה? קל לחשוב שמדובר רק בהרגלים או בהתנהגות שלילית. אבל אולי חסר לו ויטמין D? וכיצד ויטמין D עשוי להיות קשור לכמיהה למתוקים? לויטמין D יש תפקיד בתהליכים הקשורים לפעילות האינסולין ולוויסות רמות הגלוקוז בדם, באופן שמשפיע על הכמיהה למתוקים. ויטמין D בנוסף מעורב בתהליכים הקשורים לייצור סרוטונין במוח, מוליך עצבי בעל תפקיד חשוב בוויסות מצב הרוח. בנוסף, ויטמין D מעורב במסלולים ביולוגיים הקשורים לוויסות השינה והמלטונין, הורמון השינה, ורמות נמוכות שלו נקשרו במחקרים לאיכות שינה ירודה ולקשיי שינה. אבל חשוב לזכור, ויטמין D הוא ויטמין מסיס שומן, ועודף ממנו עלול להצטבר בגוף ולגרום לרעילות. על כן תיסוף ויטמין D צריך לעשות אך ורק בהנחיית גורם מוסמך ותוך מעקב מקצועי מתאים. לכן, אם ילדכם מתקשה להירדם, מצב רוחו ירוד, או שקיימת אצלו כמיהה חריגה למתוקים, אל תסתכלו רק על ההתנהגות. קודם כל, תבדקו מה קורה בתוך הגוף.